שלום לכם. יהודי מחונך להאמין שמה שמגיע לו הוא יקבל. מה שנגזר עליו מן השמיים הוא יקבל, זה יגיע אליו, אפילו בלי להתכופף, אפילו בלי להתאמץ. אם הוא ינסה להקדים את הקץ, אם הוא ינסה לעשות קומבינה, הרי שהוא ירחיק מעליו גם את מה שמגיע לו. מספרים על אחד האדמו"רים שהיה לו שמש ששימש אותו במסירות, אבל השמש הזה לא היה הכי הגון בכל מה שקשור לענייני ממונות. יום אחד שם לב האדמו"ר שנעליו של השמש כבר בלו, הנעליים קרועות, אי אפשר להלך בהם כמו בן אדם, והוא החליט להפתיע אותו. מדי יום ביומו היה מפריש קופיקה אחת, מטבע, לתוך קופסה, ואמר במשך הזמן יצטברו הקופקות ואני אקנה לו נעליים. השמש קלט את התכונה סביב הקופסה, והוא אמר לעצמו, מה הולך שם? בוא נבדוק מה קורה. הוא פתח את הקופסה רק כדי להסתכל. אחר כך הוא אמר, אני רק אספור. ואחרי שהוא ספר, הוא רק שם את זה בכיס. כשהאדמו"ר הגיע למחרת ורואה את הקופסה הריקה, הוא ידע כבר לאן מוליכות טביעות האצבעות. והוא קרא לו ואמר לו, בני, מה עשית? מה עשית? אתה יודע למי? למי? הממון הזה היה מיועד? אני רציתי להפתיע אותך ולקנות לך נעליים. אם רק היית מעט סבלן, היית מקבל נעליים כמו קינג, בכבוד, מתנה ליום הולדת שלך. עכשיו שלא המתנת, עכשיו שפחז עליך היצר ולא התגברת, הפכת להיות גנב פשוט, גנב נאלח. הנה ככן, אחים יקרים, נזכיר לעצמנו תמיד, מה שמגיע לך אתה יכול לקבל. מה שמגיע לך מן השמיים, איש לא יוכל לקחת את זה ממך. תמתין בסבלנות, תלך בדרכים ישרות, אל תנסה להשיג דברים בדרכים שהם לא דרכים. כי הכי טוב לקבל דבר בדרך המלך, בדרך הישר.